שלום שלום למנו גבע, מנכ"ל ובעלים של מכון המחקר מדגם, מה שלומך? שלום לוסי, בסדר גמור, מה שלומך? בסדר גמור. אז מנו, בוא נתחיל, אתה יודע, מדברים רבות על כמובן הקול הערבי בבחירות הקרובות. אותי מעניין זה עד כמה בסקרים החברה הערבית בכלל משתפת פעולה. אני חושב שבסך הכל משתפים פעולה. אין לנו בעיה מיוחדת עם החברה הערבית, כי אנחנו מציבים סופרים, אנחנו מראיינים אותם חלק בטלפון וחלק באינטרנט, בהתאם לנגישות של כל אחד, זאת אומרת, צעירים יותר נניח באינטרנט ויותר מבוגרים בטלפון, אבל גם כשבאינטרנט אז השאלון הוא בשפה הערבית או בשפה העברית הם בוחרים, ובטלפון אנחנו מראיינים אותם באמצעות מראיינים דוברי ערבית על בוריה כשפת אם. זאת אומרת, גם הם בוחרים שם, אבל הם יודעים גם עברית וגם ערבית, אז זה מסתדר מצוין. עד כמה באמת, מנו, הבחירות האלה הולכות להיות מוכרעות על גבם של, של הערבים במדינת ישראל? תראי, שוב, אנחנו מדברים כרגע אך ורק על על מצב קיים, כי הרי הסקר הוא לא תחזית, ואנחנו לא מתיימרים לנבא את הבחירות. אבל נכון להיום אין תזוזה בין הגושים, אוקיי? וכל התזוזות הן בתוך הגושים. עכשיו, בגלל שהתזוזות הן בתוך הגושים, אז צריך להיות, אם לא יהיה שינוי, צריך להיות משהו מאוד ספציפי, כמו למשל אחוזי הצבעה, ובעיקר בחברה הערבית, שיכולים לשנות את המצב. או מפלגה שלא תעבור מצד כלשהו, שיכולה גם לשנות את המצב, אבל כן, אחוזי ההצבעה של החברה הערבית פה היא קריטית. היא כרגע עומדת על סדר גודל של 44%. והיא מסתפקת להם סדר גודל של 12 מנדטים, 10 מהם הולכים לחברה הערבית ולמפלגות הערביות, ושני מנדטים מתפזרים בין מפלגות יהודיות. אני, מנו, מנסה להבין, אתה יודע, את ההבדלים בין מערכת הבחירות הראשונה, שבעצם בה באמת הערבים יצאו להצביע בעקבות ההסתה שהייתה כנגד החברה הערבית, לבין מערכת הבחירות של אבו יאיר. זאת אומרת, שבה היום בדיעבד אומרים שבעצם כל הקמפיין הזה של אבו יאיר זה קמפיין שמנסה להרדים את הערבים, בכך שבעצם בנימין נתניהו הוא לא בכלל הדימון הגדול שבעצם מפחדים ממנו, ובכך אם אין לי מה לדאוג מנתניהו, אז אני לא צריך להצביע, הכל בסדר. השאלה היא באמת עד כמה הדברים האלה משפיעים בסקרים שאתם בודקים. תראי, אנחנו מתעסקים נתונים, אנחנו לא מתעסקים פרשנות. זה פרשנות בעצם, או שזו בדיקה שצריכים לעשות אותה ספציפית, ואין לי כרגע איזשהו משהו מיוחד, מידע מיוחד שיכול לעזור. אני מניח בגדול, אבל שקיימת אדישות כן בחברה הערבית, זה מתבטא באחוזי הצבעה שהגיעו באיזשהו שלב אפילו ל-38%. הם קצת עלו עכשיו, מאוד קשה לדעת, זה מאוד אניגמטי כרגע. אחוזי הצבעה של הערבים מאוד אניגמטיים. השאלה אם יש איזשהו טריגר, שבסופו של דבר יביא לכך שהחברה הערבית ילכו להצביע בצורה יותר משמעותית. בבחירות האחרונות, גם העניין של הדיווח של ועדת הבחירות, היא לפעמים לא מאוד, זאת אומרת, הם לא נותנים ממש מידע על הצבעה של החברה הערבית, אלא רק ביישובים ההומוגנים. אנחנו לא יודעים את אחוזי הצבעה שכוללת את היישובים המעורבים. ולכן אנחנו, לפי הערכה, אז נניח עכשיו אנחנו נמצאים על 44%, כי אנחנו מראיינים גם הומוגני וגם מעורבים. כמה זה משפיע? לפי דעתי יש כרגע סוג של אדישות בחברה הערבית, ובגלל זה אנחנו לא רואים אחוזי הצבעה יותר גבוהים. אז באמת, מנו, אתה חושב שממשלת השינוי השפיעה על, בסופו של דבר, על אחוז ההצבעה בכללי, גם בכללי, בקרב האוכלוסייה הישראלית הכללית, וגם בקרב האוכלוסייה הערבית הישראלית? תראי, זה תלוי מי את שואלת, כי יש כאלה שמגדירים את הממשלה הזו, שעדיין מכהנת, כן? שמגדירים אותה כממשלה ש... לא נכשלה, ויש כאלה שיגדירו אותה שהיא לא הצליחה, אבל אני מניח שלא, זאת אומרת, הממשלה הזו לא הצליחה להשלים באמת את כל הפעילות שרצו לעשות, ויכול להיות שזה יצר איזשהו מצב באמת של איזשהו סוג של
אוקיי, אז ניסינו גם את זה עכשיו, ולא לא באמת הגענו לסיט הוצאה, יכול להיות שזה חלק מההשפעה לעדיפות. את יודעת, כמה מתערער הביטחון לסיום בעקבות כל ה... בוא נגיד, אנחנו זוכרים לפחות ב-2015, כמה פחד היה אחר כך, אחרי 2015 לפחות, לנהל סקרים, כמה הפחד הזה עדיין קיים לפספס בצורה גדולה מבין הסקרים לבין נתוני האמת? תראי, שוב, אנחנו לא תחזית. והשוואה בין נתוני אמת לסקר האחרון, זו השוואה לא נכונה, כי בסוף יש לפעמים דינמיקה שקורית ממש עד כדי בקלפי עצמה. אנחנו לא יכולים לנבא את זה, אנחנו יכולים לתת את תמונת המצב עד היום שבו נערך הסקר. יש תמיד גם, וזה נושא בפני עצמו, שאולי נדבר עליו בהזדמנות אחרת. כן, זה כמובן, אבל אני לא אטריד אותך ביום שהיה מתגם, כי ביום שהיה מתגם אתה בכלל יושב ומתחיל לספור ובלחץ מטורף. לא, לא, לוסי, אני מדבר על זה שזה אופרציה אחרת לגמרי, המתגם עצמו זה אופרציה אחרת, זה כן תחזית. כי אנחנו נותנים בעצם, לפני תוצאת הבחירות, מה יהיה. סקרים לא, הסקרים התפקיד שלהם זה לתת תמונת מצב ליום שבו הסקר נערך, אפילו לשעה שבו הוא נערך. אנחנו ראינו כל כך הרבה דינמיקה של מפלגות שמתפצלות, שמתחברות, אנשים מצטרפים, אז אנחנו כל הזמן שומרים על זה שצריך להתייחס את הסקר כאל תמונת מצב ליום שהוא נעשה. בכמה שנים אתה מתבגר בערב של מדגם? אם היו לי שערות, כנראה שזה היה מתבטא בלובן של השערות, אבל בגלל שאין לי, אז לא כל כך מבחינים בזה, אבל בפנים זה עובד. מנו גבע, מנכ"ל ובעלים של מכון המחקר מדגם, תודה רבה לך. תודה רבה.